פרשת תרומה. דבר בני ישראל, וכל תרומה, מת כל איש אשר דיוונו ליבו, תקחו את תרומתי. יש מצב של, היום למשל גמרתי לקרוא את שניים מקרא בחצות בו. בסדר? הגיע שבת, אחרי שחרית. אני יכול לקרוא כבר את השניים מקרא? אין בעיה. אין בעיה? זה פר שנה. בדיוק, פר שנה אמרת נכון. שמחת תורה שתקרא את כל החמש עמושים. עד שמחת תורה. מי שמחת תורה? תקף אחרי שמחת תורה, שבת אחרי זה שבת בראשית. בעד שמחת תורה זאת הברכה, נכון? עכשיו בעגל השנה הזאת גמור את כל החמש עמושים. עכשיו מספסתי את... תשלים אותו. זה פרשה של... תשלים אותו, יפה אמר, תשלים אותו, נכון? לא בעיה, תשלים אותו. לראות שזה עבר, זה רטר, אתה משלים עד שמחת תורה הבא. הלאה. אם אני עכשיו קורא את מסך, אתה מחר אני אשב, אקרא באל המשפטים. אז אני כאילו יותר גאווה, נכון? כן, כן, אתה משתים אותה. אתה מכחת את זה. עם רשי, כן. דבר בני ישראל, ויקחו לי תרומה, מאת כל איש אשר דיוונו ליבו, תקחו תרומתי. התורה גאים את פרשת משפטים לפרשת תרומה. ללמד שתרומה שבאה מכסף לא ישר, כמו גזל וכו', לא רצוי לפני הקדוש ברוך הוא. לא רצוי. מספרים הרבי ישראל בסלן, בסלן, שפעם אחת הוא נכח באיזה הלוויה של מת. הלוויה. הוא שמע את האנשים מתלחששים ואומרים, אתם יודעים, העשיר הזה נפטר? ממש, היה פה, הזה שנפטר היה עשיר גדול, עד שהוא ירד מנכסיו, ולבסוף נפטר, בתכריכים שאינם שלו, אפילו לא שלו, עד די כך שהוא ירד מנכסיו, תכריכים לא שלו. אמר להם רבי ישראל, רבותיי, אדם זה, העשיר הזה נפטר בתכריכים שלו. מה פתאום קראו לו אותם? הם לא שלו. אמרת, הם לא מבינים. העשיר הזה נפטר בתכריכים, הם באמת הם שלו. למה? כיוון שהוא קיבלם, קראו לו אותם, הם שלו. אבל לא עלינו אומר שאנשים שנפטרים הם תכריכים שאפילו שהם לא שלהם, שהם בגזל אצלהם. התכריכים הם בגזל אצלהם. אבל העשיר הזה מסכן, ירד מנכסיו, ויצטרך שמה שיקנו לו תכריכים אחרים. תרמו לו. נמצא שהם התכריכים מה? הם שלו, הם לא גזולים אצלו. השואלים, כתוב דבר בני ישראל, ויקחו לי תרומה, ואז פסוק הבא כתוב אחר הזה. לא, כתוב, סליחה, כתוב וידבר השם משה לאמור, דבר בני ישראל. מה זה לאמור? מה זה אמרו? פעם אמרו כלל, מה זה לאמור? להגיד למישהו אחר, לאמור, להגיד למישהו אחר. מה זה דבר בני ישראל? כפילות כאילו. כן. נכון? דבר בני ישראל. הרי מובן שהדברים בני ישראל. אלה מסבירים, אומרים, כל דבר שיש בו חסרון כיס, להוציא תרומה, צריך להחזיר עוד פעם. כי בדרך כלל שתרומות, מה עושה אנשים? אנשים לא, כאילו לא שמענו, לא שומעים. מצב שיש חסרון כיס, צריך זירוז. כל מקום שיש חסרון כיס, צריך זירוז, צריך לחזור עוד פעם. מה דרך שתרומות של כסף? כסף? כסף של פעמיים, נכון. הלאה. אומר רש"י, ויקחו לי תרומה, לי לשמי. מסופר במדרש, חידוש יפה, רבי טרפון היה עשיר גדול. פגש אותו פעם רבי עקיבא, אמר לו, אתה עשיר גדול, רבי טרפון, רצונך שאני אעשה לך בכסף עוד כסף, נעשה לך, אנחנו אומרים, מסחר, אסתחר בכסף שלך? בכסף שלך? אה? בית השקעות. בית השקעות, כן. אמר לו, כן, נתן לו סכום כסף הגון. הלך רבי עקיבא, וקנה, ובנה בית מדרש ותלמודי תורה. בנה. לימים, פגשו רבי טרפון רבי עקיבא. אמר לו, איכן ההשקעות שהשקעת לי? איפה? מה קורה? איך זה עלה? אמר לו, בוא ברר לך. לקח אותו, פתאום הוא רואה תלמודי תורה, אנשים, ילדים עם פאות, זה, לומדים שם, בתי מדרש, ישיבות. תגיד, אתה בסדר? בוא נה, הבאתי לך שאתה השקיע לי, אתה השקעת לי בדבר, מה אתה בסדר? מה קרה לך אתה? הוציא רבי עקיבא ספר תהילים, פתח לו את הפסוק. פיזר נתן לאביונים, צדקתו עומד לעד. פיזר נתן לאביונים, צדקתו עומד לעד. עמד רבי טרפון הבין את הפסוק, עמד ונשקו לרבי עקיבא ואמר לו, אשריך רבי ותלמידי. שואלים, אחי רבי טרפון, לא יודע את הפסוק הזה? מה, הוא היה ילד, תנא ענק שבענקים רבי טרפון, לא יודע את הפסוק הזה?
ما تحدثوا لك اخشاب حرام عسه بكام ترتيب ري طامر دبروا على زمان نفسك على خمس شحن اروح ايش على خمس عمر شحن اروح سيمان سامخ على خدلت مصبوط تريخوت كوونه او لو تريخوت كوونه ايش عمرين مصبوط تريخوت كوونه ايش عمرين شلون تريخوت كوونه اخشاب ربي تلفون سفر بمعنى ونتان تم كسف ما لكنوت ما بتيم בתים. עכשיו, נפסק בשולחן ערוך, נפסק בשולחן ערוך שמצוות צריכות כוונה. חתחילה צריך כוונה. לא כיוון, יצא ידי חובה. אבל חתחילה צריך כוון בכל מה זה, תפילין, תלית וכו' וכו'. לחתחילה צריך כוונה. רבי טרפון, כשהביא את הכסף, על מה הוא חשב? בתים. השקעות. השקעות, בתים, מידים. נכון. עכשיו, הוא לא חשב לצדקה. ועל כן פחד רבי טרפון שמה שמה הופסיד את המצווה. אבל לאחר שרבי עקיבא נתן לו, הראה לו את הפסוק ואמר, הראה לו את הפסוק, פיזר אתה לביונים, צדקתו עומד לעד, שמח, שכאילו זכה מצווה. מה, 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 מה הפסוק הזה אומר? הפסוק אומר ככה, אדם יש לו כסף, הלך ברחוב נפל לו, 10 שקלים בכיס. היה חור בכיס, נפל 10 שקלים. אחרי מספר דקות, בא עני, מצאת 10 שקלים. סמח, יו, תודה רבה לבורא עולם שהביא לי 10 שקלים. רץ לקיוסק, קנה פלאפל, חל. סביע, תודה רבה, מברך ברכת המזון בדבקות, יא אללה, לא אכל שבוע, לא אכל יומיים, בן אדם, מסכן, אכל. למי נזקף את הזכות של 10 שקלים? לזה שנפל לו. הוא מגיע הביתה שנפל לו, אומר, יאללה, אומר, בדיוק אשתו, תגיד, יש לך 10 שקל לקנות פה לחם חלב? אמר, כן, יש לי בכיס, מה נעשה להוציא? אין. יש לי חוב בכיס, זה נפל לי, אז היא כפרה, נפל 10 שקל. הוא אפילו בדיעבד לא שם לב שמשמיים זיכו אותו במצווה של צדקה, כי אני אכל את הפלאפל הזה בזכות 10 שקלים שלו. זה מה שרבי עקיבא רמז רבי טרפון. פיזר נתן לאביונים, צדקתו עומד לעד. פיזר, פזר לו הכסף. ואביון מצא את זה, צדקתו, הצדקה עומד לו לעד, זה צדקה. הצדקה עומד לעד. זה מה שאומר הפירוש. וכל תרומה לי לשמי. אל תחפש שיפול לך כסף בדיעבד. תן לי לשמי לכתחילה. שלכתחילה תהיה לך מצווה, צדקה לכתחילה. זה בשם הגאון הרב עובדיה יוסף ביד זה, שהיה נכון, החידוש הזה. וכל תרומה, אומר רש"י לי לשמי. אפשר להסביר את ה... יש גמרא מסכת ברכות שאומרת, למה נסמכה פרשת סוטה לפרשת תרומות מעשרות? בכתוב, במקרא, פרשת סוטה עם תרומות מעשרות צמודה, אחת אחרי השנייה. פרשת סוטה, תקף אחרי זה תרומות מעשרות. כתוב שם, ולקח את כהן הכהן מידיך, וזה בדיוק אחרי הסוטה מיד. למה יצמחו שתי הפרשות צמודות ככה? לומר לך, הגמרא אומרת שם, לומר, הגמרא אומרת, לומר לך, שמי שיש לו תרומות מעשרות, ואינו מביאן לכהן, סופו שיצטרך להביא את אשתו לכהן. למה? למה? כדי שהוא יבדוק, המים מוארים שם, הכהן בודק אותה. מי שלא מביא את תרומות מעשרות לכהן, אל תדאג מותק, אתה רוצה לבוא אליי? אני אדאג, משם הם ידאגו שתבוא אליי בעקרונה עם אשתך פעם, שיבדקו את אשתך. שים לב. על פי זה מובן, תראו זה יופי, שאם תסתה אשתו, הכוונה תסתר למישהו, או שיחשוד בה כאילו שהיא בוגדת בו, תסתה אשתו, ותצטרך לשתות את המים, השם השם שנכתב בקדושה מה? יימחה. אבל אם הוא נותן תרומה לכהן, נכון? אז הוא כבר לא יצטרך להביא את אשתו, כמו שאמרנו קודם, הגמרא אומרת, לא יצטרך להביא את אשתו, למה? הוא כבר הביא תרומות מעשרות לכהן, הוא לא יצטרך להביא את אשתו לכהן. זה מה שאומר הכותב, לי לשמי, וכל ידוע לי לשמי, היינו לשמי, תעשה לי טובה, תיקח את התרומה, תיקח את התרומה לשמי, למה? ששמי לא יימחק. אומר הגאון מבינה, מסופר, לא, לא, זה מה שאמר, מי שם, החידוש הראשון, הקודם זה היה חנוכת התורה, עכשיו הגאון מבינה. הגמרא מספרת, בבא בתרא, בנימין הצדיק, שהיה ממונה על קופת של צדקה. הוא ממונה על קופת צדקה, יש לו קופת גמח. פעם אחת, באה אישה, תהיה מרוכזת, אתה לא תבין את החידוש הזה. פעם אחת, לא, אבל שמה הגאון מבינה, מה הגאון אומר? פעם אחת באה אישה, בשנת בצורת, ביקשה כסף. אמר לה, נשבע לך, הקופה ריקה, אין לי. קופה ריקה אין, אין לי, מרקס. שונה בצורת. אמרה לו, תשמע, טוב, טוב. אם אתה לא מביא לי עכשיו כסף,
אישה ושבעת בניה מתים. שמע את זה בימי הצדיק, עמד ופרנסה משלו. לימים, נתן למות, בימי הצדיק. אמרו מלאכי השבת פי הקדוש ברוך הוא, בראש העולם, מה, תורתך היא פלסטר? מה, ככה, ככה וככה? הרי כתבת בתורתך, כל המציל נפש אחד מישראל, כאילו קיים עולם מלא. ומה בימין הצדיק ששיקם כמה? 8 נפשות. ימוד עכשיו בחצי ימיו? מלמד, עמדו ונתנו לו 22 שנים נוספות. שואל הגאון וילנה, למה 22 שנה בדיוק לא פחות ויותר? חבו תשובה עליו. לא זוכר, אני זוכר שהיה עוד מישהו אחר, נכון? יש שני חישובים. היה עוד מישהו שנתנו לו סכום אחר. תשמע, אומר הגאון ככה. נאמר במסכת סוטה, זכות של האדם שעשה את מצווה מסוימת, תולה, כאילו מחזיקה לו כמה זמן? 3 חודשים. 3 חודשים. זה הגמרא במסכת סוטה אומרת. והגמרא במסכת בבתרא אומרת, הנותן פרוטה לעני מתברך בשש ברכות. והמפייסו בדברים מתברך ב-11 ברכות. עד כאן גמרא מפורשת. מסכת בבתרא, שנותן פרוטה לעני מתברך בשש ברכות, והמפייסו בדברים מתברך ב-11 ברכות. בסדר? מה כוונה מתברך? מה זה ברכה? שהזכות שהגזר הדין יתעכב. מה זה הזכות שהגזר הדין כולו יתעכב לו? כמה זמן? יתעכב לו. לפי זה יוצא, בנימין הצדיק, לא רק שהוא נתן לה מעות, הוא גם פייסת בדברים, נכון? אז מגיע לו את המקסימום, לא יודע שיש רוחות, חצי רוחות, הוא פייסת בדברים, סתם, קיית הצדקה, בשם יעזור לה, פתיבריה, בעד שם, גלגל בעולם, בטח פייסת בדברים. עכשיו, מה הזכות על זה? אמרנו כמה ברכות? 11, 11 ברכות, יפה. למה פי 2? אם נכפיל את זה, לא, זה לא פי 2, זה פי 1, לא יודע, זה גמר, לא יודע, איך, לא הבנתי? 11 כפול 2 זה 22. לא, זה חודש. לא, אמרתי. 11 חודשים? 11 חודשים. 11 שנים, 11 חודשים. עכשיו, אם נכפיל את זה ל3 חודשים שהזכות תולה, אמרנו בתחילה, אז כמה זמן זכות תולה לכמה זמן? 3 חודשים. 33 חודשים כבר מגיע לו, על המצווה הזו. נכון? יפה. אבל, כמה נפשות הוא פרנס? 8. 8 כפול 33 זה 264. חלקו את זה ל12 חודשים, 22 שנה. מובנת? מובן או מובן? מובנת? יש עוד משהו מ22 שנה. מי שחולם חלום, לעולם יצפה, שהחלום מתקיים, במשך 22 שנה. לא, זה לא שמעתי. זה גם כנסות ברכות. אבל כתוב בספרים עוד משהו על הגמרא הזו, שנותן פרוטה לעני. מתברך שיש ברכות, מפייסו בחצר ברכות, שואלים, למה מפייס את העני שכרו כל כך מרובה? וואלה, יופי, תראה זה יופי. אני הוצאתי 1,000 שקל עני בתילוך, גמר אצלי, עזוב, בוא נעשה משהו אחר. התחיל אצל רז, בא לרז, יש לך משהו, וואלה, צודק, אחי, אין לי, הארנק לא עלה, אשתי נסעה, לקחת הכל, לקחת הכל, אין לי כלום, אבל השם יעזור, תהיה בריא, תצליח, זה. תן לדבר איתו. תקתק לי בדלת, בית אחריו. שלום, זה, אני ככה, אם אני יכול, ככה, בום, נתתי 50 שקל. השכר של שרד תרמני. זה עוד הפוך. אני, אם הייתי לך 50 שקל, 100 שקל. יש פה קטע של גוף ונפש. הוא דיבר, תשמע, זה חידוש. הוא דיבר, רק אמר לו כמה מילים, תתתם, זה, 11 ברכות. 11 אני 6, למה? מסבירים ככה. מה הדבר הכי יקר אצל האדם? הזמן. זמן. זמן. כיוון שבכל רגע הוא יכול ללמוד תורה. ולחור העולם הבא. בזה שהוא מוכן לבטא על הזמן היקר שלו ללמוד תורה והוא מפייס את העני, השכר שלו יותר מרובה. זה החידוש שלי. זה חדש באמת. חתם סופר מצא רמז נפלא, ובזה נסיים. אומר חתם סופר, הביא רמז נפלא לכל הימים שקוראים בהם בתורה. כתוב זהב. כסף זהב ונחושת. זהב וכסף ונחושת. זהב, זין היי בית, זין שביעי, שבת, היי שני, חמישי, בית, ספר תורה, אמרתי, בזמן שקוראים פה ספר תורה. היי ובית. היי ובית, באמצע השבוע. כסף, כף, כיפור, סמך, סוכות, פסח ופורים.
נחושת, נון, נרות חנוכה, כוונה חנוכה, נרות חנוכה, חט, חודש, כוונה יהיה ראש חודש או ראש השנה, חודש זה ראש חודש, שין, שבועות ושמיני עצרת, ותף, תעניות. כל הקריאה של כל השנה. זהב, כסף, נחושת. טוב, היה עוד משהו קטן. לא, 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 לא. יש הרבה זיכרון בפלאפון. לקח כרטיס, ומחק את הסרטים. גונה, אני צריך להכין קופה. זה התרומה שתקחו מאיתם. שואל אורחים הקדוש, שאלה, מדוע כתוב זאת? אתה יכול להגיד, והתרומה שתקחו מאיתם. מה זה וזאת התרומה שתקחו מאיתם? אתה יכול להגיד, נכון, זה אחד הפירושים. אומר אורחים הקדוש, אפשר להצביע דרך חמז, אומר, הגמרא בעבודה זרה אומרת, אין זאת אלא תורה, כשנאמר, וזו התורה, נכון? אין זאת אלא תורה, זו התורה ששם משה. כל מקום שקרא וזאת, הכוונה היא תורה, התורה עצמה. כתוב בה לרמז כאן, שהתרומה הכי גדולה זה לימוד התורה. זאת אומרת, אומר, וזו התורה, התורה שקרא זאת, תקחו מאיתם. וזו התרומה שתקחו מאיתם, הכוונה היא לימוד התורה, שאדם לומד וזאת, שום, זה לימוד תורה, זה תקחו מאיתם. טוב, אם כבר אמרתי זה, משהו אחרון. עוד רמז, בצור זה עוד רמז. זהב וכסף ונחושת. הוא אומר, שלושה סוגים של נותני צדקה. שלושה סוגים של אנשים. זהב. עין טובה, עין רעה. שהוא בחור, שהוא צעיר. לא, משהו דומה. שהוא צעיר, שהוא בריא, שהוא... שהוא... שלושה סוגים של נותני צדקה, בדיוק. שהוא לעמוד, שהוא בסוף. יפה, יפה. יש שלושה אנשים נותני צדקה. יש אחד. המצב הכי טוב זה הנותן בריא. נכון, בדיוק. המצב הכי טוב כשהוא בריא. כשהוא בריא. המצב הכי טוב. איזה אחרי זה? נותן צדקה שבא לו צרה. כמו צרה זו. הוא נותן תרומה לצדקה כשנצל מהדבר הזה והזה. תפסו אותו עכשיו על משהו, תשלם 1,000 שקל, הוא לא חושב 20 שקל שנצא מזה. צדקה. הדבר השלישי, נותן צדקה כשהוא נותן למות. רמזו זה בזהב, כסף נחושת. זהב זה הנותן בריא. הראשון שאמרנו. כסף, כשיש סכנה פותח. כסף, כשיש סכנה פותח. נחושת, נתינת חולה שאומר תנו. כבר הוא כבר גוסס, נתינת חולה, כשאומר תנו, אומר לאנשים תנו. עוד משהו קטן. שבת שלום. עוד משהו קטן, חפש, כי אני לא עברתי על המשך. לא, בסדר. את זה גם צריך לערוך את זה עוד. בסדר, נסלח לך. משהו קטר וזהו. אתה יכול גם פרשה אחרת. עמוד 17. שבור זה רגעי מצדם. עוד למטה. זה שאתם שומעים את עכשיו, חבר לכם בזמן. ועשה שולחן עשה שיטים. זה אני אסיים את זה כי זה ממש באמת יפה, זה עורך על מבריק. אם אנחנו דיבור על מבריק, זה מבריק. ועשה שולחן עשה שיטים, לא עברתי על זה עוד, אני עובר אתכם עכשיו. יש פסוק קהלת שאומר, הולך אל דרום וסובב אל צפון, סובב סובב הולך אל הרוח, הולך הרוח, ועל סביבותיו שב הרוח. פסוק קהלת, מה הכוונה? על אדם שהולך, הולך אל דרום, סובב אל צפון, דורי דורי חממה, לא עושה כלום, על סביבות שב הרוח. בסוף אומרים שב הרוח. על סביבות מה שהוא עשה, שב הרוח, עוזר הרוח למעלה. דברי שלמה המלך בקהלת יובנו על פי הגמרא מסכת מנחות. אומרת ככה. מה אומרת הגמרא מסכת מנחות? שולחן בצפון ונורה בדרום. כן? כלומר, תחליט האדם ללכת אל דרום, כלומר להחכים. הרוצה להחכים, ידרים. נכון? זה נורה אדום. יפה. הרוצה להעשיר. הרוצה להעשיר עצפין. שים לב. אז זה שאומר הפסוק, הוא הולך אל דרום. האדם רוצה להחכים, הוא הולך לדרום. אולם כששואלים את האדם, מדוע הוא רץ עם בית כנסת ולא נשאר ללמוד לו שעה, שעתיים? אתה רוצה להחכים, הוא הולך לדרום, אמרת, נכון?
עונה, מה? אני סובב לצפון. הפסוק אומר, הולך דרום, סובב לצפון, אני סובב לצפון. למה? יפה מאוד. אני רוצה להרצל עשיר. כלומר, אני לא הולך רק סובב, פינם עד עסקה, אלא מה? סובב, סובב, אחרי פסוק אומר, המשך, סובב, סובב, הולך הרוח, עוד מסתובב, הוא לא רק פעם, טיפה צפון חוזר. סובב, סובב, עוד מחפש, מחפש. תרודו בסובב, תורדו בסובב, עוד מחפש, מחפש, אוסף נכסים. עד, איך המשך הפסוק אומר? סובב, סובב, הולך הרוח, עד שמה קורה? הולך הרוח. כלומר, הנשמה יוצאת. והסוף הוא, כי על סביבותיו, בגלל שהיה תרוד בסובב, שב הרוח. מה שב הרוח? לאיפה שב? חוזר בגלגול לתקן. שב הרוח, חוזר חזר כל מטה. אומר את זה חפץ חיים על התורה. אמרת מי שרוצה להחכים, מדרים, מי שרוצה להצפין. שרוצה להצפין, ישיר להצפין. מי שגר במרכז. שר המרכז. ברוני. הוא חלק יחד לגמרי חכם וגם עשיר. משהו, אף בל מעניין. זה מה שקורה. שר הכוח. זה מתחיל שפייה שווה לך.